כאשר טיטוס החריב את בית המקדש, יצאה בת קול ואמרה לו, בית חרוב החרבת, קמח טחון טחנת. למה? כי מבחינה רוחנית, אנחנו כבר לא היינו שם. אז בסוף, אז היה בית חרב. מכאן הבינו גדולי החסידות, שאם רוצים להקים בית מקדש, צריך קודם כל להקים בנפש את הרצון, את השאיפה, את הקדושה, את הדבקות, את אהבת השם, את ההתלהבות להשם יתברך. זה תנועת החסידות. תנועת החסידות באה בשביל לבנות מקדש, רוחני קודם כל. אחר כך גשמי ממילא יהיה. אבל אם לא תבנות את המקדש הרוחני, איך יהיה גשמי? אז אנחנו כולנו שמחים ביושת כסלב, שזה יום הולדת של התנועה המדהימה, הנפלאה הזאת, שכל כך הרבה טוב עשתה לעם ישראל. הלוואי נזכה גם אנחנו לבנות מקדש בתוכנו.